יופי. מתרגיל כאשר כף היד נמצאת במצב אמצע, אנחנו עוברים להוריד את כף היד פונה כלפי מטה. שים לב, בתרגיל הראשון כף היד הייתה כלפי מעלה, תרגיל שני כף היד הייתה אמצע, ותרגיל שלישי כף היד יורדת למטה. כף היד יורדת למטה, אנחנו בעצם מבטלים כמעט לגמרי את הבייספס. לא, ואנחנו עובדים יותר על השריר העמוק, הברכיאליס הגדול, שנמצא מתחת לשריר הדו-זרועי. בייספס. אוקיי, אז זה מפה. שוב, פה קצת יש יותר קושי להחזיק את המרפק צמוד למותן. לכן מה שאני אעשה, אני אקבע אותו. אוקיי? מעל המרפק, כדי שיהיה ציר ואפשר יהיה לעבוד, ואני עולה לפה. בסדר? זה תרגיל שאם עושים אותו, זה בגלל שהשריר פה לא רגיל לעבוד לבד, תחיל להרגיש את השריפה שלו, וזה עונג צרוף. בסדר? וזה התרגיל. אפשר לעשות אותו גם בילטרלי, כלומר, עם שתי הידיים ביחד. אין עם זה בעיה, עדיין הרגל יישאר קדימה, אני מתכוונן, ואני יכול לעשות את זה. אוקיי? תרגיל מצוין, שווה לעבוד עליו. וזה